תחום סוכני הנסיעות עובר בשנים האחרונות שינוי דרמטי. מעבר מעבודה מסורתית למודל של סוכנים עצמאיים שעובדים מכל מקום בעולם. לצד העלייה בהזמנות אונליין, דווקא חוסר הוודאות הגלובלי והמורכבות בטיולים מייצרים ביקוש מחודש לליווי אישי. אנחנו רואים עכשיו שלום ליוסי כהן, הוא בעלים ומייסד של beagent.com. שלום יוסי. שלום, שלום, צהריים טובים. אתה נכנסת לאולפן והבאת איתך ניחוח של חול. לגמרי. יש לך ריח של חופשה. זה הרבה בושם שאתה שם, אה? אבל אתה מסוג הסוכנים האלה שגם מלמד אחרים איך להיות סוכנים, לבלות בחול ותוך כדי לעבוד. בדיוק. לכל אדם שאוהב את תחום התיירות בעצם, אנחנו מלמדים אותו איך להתמקצע בזה. לכל חבורה יש את החבר הזה שסוגר חופשות. כן. בעצם אותו אנחנו לוקחים, מכשירים אותו, מעלים אותו כמה רמות בתחום התיירות, אם זה ללמד אותו על יעדים, כל הדברים שצריך ללמוד, ואז בעצם נותנים לו גם מערכות שהוא יכול לעבוד איתם, והוא יכול להתחיל לעבוד. זה לכל אחד שמסתכל באינסטגרם ורואה את כל אלה שמטיילים, אומרים, וואי, איך בא לי גם, מי שזה עושה לו את זה, זה... הייתי רוצה להגיד שבעצם אותם אייג'נטים, אותם סוכנים שאתה מכשיר, הם בעצם עושים את זה מהנוחות של הבית שלהם, אבל אפילו מהנוחות של הריזורט שבו הם שוהים, הם לא צריכים אפילו להיות בבית. יש לנו הרבה סוכנים בתאילנד, הרבה סוכנים במקסיקו, הרבה סוכנים בארצות הברית, הם מטיילים, ותוך כדי שהם מטיילים, הם עובדים. בעצם מוכח שכל מי שמטייל יותר הרבה, ככה יש לו יותר הרבה לקוחות, כי תחשוב שאתה מטייל ואתה מצלם את זה לאינסטגרם. נכון, ואתה מעלה. וכל הלקוחות שלך ישר אומרים לך, מגיבים לך, וואי, גם אני רוצה את החדר הזה, וואי, גם אני רוצה את המלון הזה, איך זה, ואז הם שואלים אותך, אתה מגרה את הלקוחות בעצם כל הזמן, את העוקבים שלך, ואז בעצם זה יוצר איזה מצב שאתה נהנה ומרוויח מזה כסף. תראה, אנחנו קהל ישראלי שמאוד מוטה מחיר. אנחנו רוצים את המחירים האטרקטיביים ביותר. איך סוכן שאתה מכשיר, להיות סוכן עצמאי ולא כזה של חברה גדולה, יכול עדיין להביא לי מחירים אטרקטיביים? קודם כל, אנחנו הקהילה הגדולה ביותר בישראל, ולדעתי גם בעולם. למעלה מ3,000 סוכנים יש לנו, בכל העולם יש לנו סוכנים לא רק בישראל, בלמעלה מ40 מדינות. אז אנחנו קהילת הסוכנים הגדולה ביותר, ובגלל שיש לנו כוח של הרבה אנשים, אז אנחנו כבר מביאים מחירים יותר טובים, זה אחד. 2, יש לנו מחירים שאין ברשת, למשל רשת אילטון. לא תפרסם מחיר יקר, ואחרי זה תוריד את המחיר כי היא לא מכרה את המלון. אז היא נותנת מתחת לשולחן, כמו שאומרים, את המחיר הזול לסוכנים בלבד. וזה מחירים שאין אותם ברשת. ולכן יש לנו מחירים מיוחדים שאין ברשת, ולפעמים בעשרות אחוזים, הסוכן יכול להביא לך יותר זול. מעבר לזה, שבמלחמה עכשיו, במלחמות האחרונות שקרו, ים אנשים, חברים, שלא סגרו דרך סוכנים, סגרו לבד דרך הרשת, יכול להגיד לך בוודאות, הלך להם על כסף, על בתי מלון, או על זה שאין להם מי לדבר, הם עשו הזמנה שלא ניתנת לביטול. אתה מדבר על אונליין, אנשים שהזמינו אונליין. כן, כל שהזמינו אונליין. פתאום אין להם אמא ואבא. אין להם אבא ואמא. יכול להיות שהם סגרו חופשה, ובמיוחד עכשיו שאנחנו לא יודעים, יהיה מלחמה, לא יהיה מלחמה, כן יהיה מלחמה, זה כאילו כל הזמן יהיה מלחמה, לא יהיה מלחמה, וזה בדיוק הזמן להזמין באמת מסוכן, שהוא נותן לך ודאות, יש לך מי לדבר, אנחנו החזרנו ללמעלה מ97% אנשים שהזמינו הזמנה שלא ניתנת לביטול, ואני מדבר איתך על הזמנות של 50,000, תחשוב, הזמנה של 50,000, לקוחות שפנו אלינו, שהם הזמינו לבד, ואין להם פשוט החזרים. אין להם, לא הצליחו לקבל הכסף בחזרה. אתה יודע, עכשיו בימים האלה של המלחמה, הרבה מאוד אנשים אומרים, הם רוצים את השינוי קריירה הזאת, זה זמן לחשוב, לעשות בצומת דרכים הזה, כריסטארט לקריירה. לפעמים אנשים רואים את זה וואי, איזה באס המלחמה, ויש אנשים שקבלים את זה כמתנה, פתאום הם לומדים מקצוע חדש, פתאום הם... אני יכול להגיד לך שבקורונה, המון אנשים הצטרפו אלינו, למדו את המקצוע הזה, ואחרי זה פרחו והצליחו ושינו את הקריירה בחיים שלהם. תוך כמה זמן אדם שעכשיו עבד בעבודה אחרת שלא קשורה לתיירות, יכול להתחיל להתמקצע ולמכור חופשות בעצמו? בדרך כלל, אם הוא מבין בזה, יודע איך להתעסק בזה, זה יכול להיות שבוע, שבועיים, 3, כי הוא כבר יודע לעשות את זה. אם אתה יודע להזמין הזמנה לבד באינטרנט, אז אתה יודע לעבוד גם אצלנו, מאוד פשוט וקל. אם אתה לא יודע, אז בדרך כלל בין שבועיים לחודש, אחרי חודש הוא מקבל תעודה, ואז הוא מתחיל, אתה יודע, לעשות דיל ראשון, לנסות, זה בעיקר התנסות וטעייה. זה להזמין חופשה אם אתה יודע להזמין חופשה לבד. ברור. אם אתה יודע להזמין חופשה לבד, אז אתה יודע יכול לעבוד אצלנו. בקיצור, אם אתה יודע לעבוד עם אינטרנט, אתה יכול לעשות את זה. יש הרבה אנשים שיש להם פוביה מזה, שהם לא אוהבים את זה, שהם מפחדים מזה. הם הלקוחות, דרך אגב, של אותם סוכנים, כן? או לחילופין, אנשים שרוצים ודאות, כמו שאמרתי, ולא רוצים לסגור לבד ברשת. או אנשים שרוצים דיל להרבה אנשים, והם לא עכשיו ישבו לקרטס לכולם. או אנשים שהולכים לתאילנד, לווייטנאם, ואין להם מושג מאיפה להתחיל, איפה לסיים, כל זה בעצם. אני רואה שיש פה, זה האירוע החברה שלך? זה אירוע החברה, זה יום הולדת 9 שחגגנו שנה שעברה. וואו. השנה אמור להיות יום הולדת 10 עם איתי לוי, אבל נדחה בגלל המלחמה, אבל אנחנו נעשה את זה אוטוטו. שמע, שיפתחו כבר השמיים, בא לנו לטוס, נעזר בסוכנים שלך, רק תגיד לנו איפה ומתי. למי זה מתאים באמת? לכל אדם שאוהב יודע להזמין באינטרנט, אוהב את תחום התיירות,
אנשים אחרי לידה, אנשים בצבא, סטודנטים, או בכלל אדם שרוצה להחליף קריירה, באמת, יש בזה פרנסה בשפע. נשמע אתה להיט. שאני יכולה אתה להיות אלוף. סוכנת נסיעות, וואו. אני עושה אבל לך רק קישור עם תשים יוסי. אותך במהירות יותר מהר, פשוט, זה אני רוצה. יוסי כהן, תודה רבה שבאת אלינו, יופי. תודה רבה. הצלחה. 13